דבר כזה שכל אחד בא ממקום אחר, כל אחד יש לה את האומנות שלה. וכל אחד יש לה את הסוג שלה. בדיוק, אז זה לא תחרות, אבל אני לא יודעת... אני רוצה לראות איך שהם רוקדות. הוא רוצה לראות את שניהם בפעולה מולו, ואז הוא סוגר. במקום. בבקשה. אז בואו תכיני את הנבל, אני שם להם פה קטע של דרבוקה, שהם יכנסו ויזדהו עליו. בואי, תוך כדי שימו את המוזיקה, כנסי לבינתיים. בצורה הכי טבעית, במקום זה נסגר. אני פשוט רוצה לבחור מה הכי טוב, ועל זה נסגור, ונראה בסוף. זה לא מתאים, כל אחד תיסע את המקום. מזי! אבל הוא רוצה. אז שהיא בואי כנסי. תגידי לי, מזי שתיכנס, אני צריך אותה. מזי, משה קורא לך, בואי שנייה, מאמי. בואי שנייה, מתוקה, בואי. יש פה כף המאזניים 4,000 שקל, בואו ניתן לו קטע קטן בטבעי, שניכם. כנסו חופשי, תנו בקצב. בטבעי שלך, בטבעי שלך. תסתכל, תהנה. חיים. אולי יש לך צוות שלנו. כן. שניהם תותחים. חיים, שתי יפהפיות, שתי מקצועיות. תבחר. איזה יפה, איזה עולם. תראה מה זה, תסתכל. לא ידעתי שיש במדינה דבר כזה. תאמין לי. זה העולם. הכסף, תוציאו אותו, נראה אותו. הם עושים הכל. קשה מאוד להחליט. לא שמעתי מה אתה אומר? אני אומר, קשה מאוד להחליט, ושניכם ממש מדהימות. אני ראיתי הרבה הופעות של רקדניות בטן, אבל מה שאתם שניכם זה מדהים. אני חייב לקחת את שניכם להופעה שלי. 4,000 שקל לשני הבחורות, ועוד $600 טיפ לכל אחד. נהנית? נהניתי מאוד.